יש את הטונט, טונט זה קיו נראה לי. קיו אתה עושה נראה לי טונט. גם לי יש את זה. אמור להיות. Keep your gold, I'm off. Run, you coward! I'll take care of them. הוא לא מתחמק לי, זה הבעיה. אתה יכול להתחמק? הוא לא מתחמק לי. איך הוא אמור להתחמק? דאבל קליק. אולי עכשיו זה יעבוד, רגע, אולי... מה בקטע הזה? אולי עם רווח? עם רווח ועוד דאבל קליק? He's just an old man with a sword. You're out of your mind. You go in, I'm not dying here. בוא, עזוב עכשיו גלגולים. גלגולים לא עובדים מחוץ לפרקס. לא, מתגנבים, איך מתגנבים? שיפט. אני לוקח את הימני. 3-4 ו... הנה, עכשיו אני יכול. הצלחתי עכשיו. אתה רואה, זה עובד רק מפה, זה הבעיה. אני לא חייב שיפט, אתה יכול ללחוץ על שיפט, אתה לא חייב ללחוץ על שיפט, זה גם בלי שיפט. שיפט ודאבל קליק, אתה לא צריך. מה הקשר? שיפט זה להתגנב בכלל. שתיים, איך עושים צ'אט? אתה זוכר את הצ'ארט שלך? שתיים, לא? שתיים. תראה מה עשיתי, תראה. מה זה עושה? מה זה המכה הזאת? אני לא מכיר את זה. זה לתפוס, מה זה? על מה אתה לוחץ? אני מלטף אותך, אני לא תופס. ארבע. Something bothers me. בואו ננסה את זה. The location of the grail can be revealed. אני לא זוכר את זה. The Romans took the town centuries ago. Why didn't they discover the grail? אני זוכר שאפשר לתפוס איזה בן ערובה או משהו איכשהו, אבל אני לא זוכר שהיה לי את זה. Some of them are running away. היה לי לך היה. הנה, כן. מה אני עושה לו? הנה, תפסתי. הרוג אותו. כן, היה גרב, עכשיו אני נזכר. זה צ'אר, הוא התחמק ממך אבל. טוב, בוא נקפוץ פה, למטה. זה הסייד קווסט ההוא. The French envoy could be held down there. Butchers, draw your swords. יש את הווירווינד. גם יש. House is burning. Someone might be trapped inside. On a zero them. The butchers won't burn the French envoy. It's a distraction. I say we go ahead. My lord. אתה יודע מה זה המקום הזה? מה שאנחנו רואים מולנו? קולוסיום, לא? כן, קולוסיום. הנה אחד עם שילד. אתה זוכר איך מורידים אותם? אתה לא מחזיק את הזה, ככה. תפוס אותו. צ'ארג'. The order sent me after the butchers. They were like a plague. Even the Muslim noblemen aided me. I killed some of the bandits. The ringleaders escaped. מה שחבל לו שהוא לא רץ כמו רסנט איבל. חורץ ורזנטיבל. אתה יודע, הוא רץ כזה חלק ברזנטיבל. מה הוא רץ? איך? רץ חלק כזה ברזנטיבל.
חזק זה. זונה. יום. אני משחק כמו נכה. תמד, תמד על הדרגה. נראה לך חיים? כן, קצת. לא. Arrows from across the river. אה, כולם יורים עליי. They're firing from the far side. We cannot do a thing from here. Watch out. They're getting on my nerves. איך מקפסים? כפור. יש פה רק אוכל, יש פה טוטים. איזה מקום עם הפודות אני זוכר. Need to cross the river. כן, זה לא, זה לא פה. איך שנינו? לא זכרנו מה צריך ללחוץ. So much for the ambush. Expect more surprises. Look, a chest by the fire. Let's open it. אכלתי את החזיר. The archers left in a hurry. They left a roasted pig by, just for us. That owl again. Keep your eyes open. We're not wanted here. No. The forest king tavern. ביחד. The forest king tavern. אתה אוהב את זה, אה? כן. The Forest King Tavern. בוא נשנה איזה תלבושת. זוכר התלבושת הזאת שלי? כן. איך אני נראה? The Forest King Tavern. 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 How quaint. The Forest King Tavern. How quaint. The Forest King Tavern. How the Forest King Tavern. How quaint. The Forest King Tavern. אתה יכול לשבת פה כל היום. The Forest King Tavern. Forest King Tavern. The Forest King Tavern. Forest King Tavern. לא. עכשיו אנחנו מוצאים אותם? Do you hear that? עכשיו זה המפלצת. I don't hear a thing. Exactly. It's too quiet now. That must be the beast's lair. Do you think it will come back? It will. And we will ambush it here. יאללה, בוא נעשה אמבוש. זוז. He's a pretty one. How do we kill him? There's a fuf. Bring him down. Knock him down. Problem.
מלמד את החיים. לא מלדתי. לא רטפתי הרבה. או אם עשית מדיטציה זה יתמלא לי כנראה. חתכת את רוב הביצים. ראית? The famous beast, dead as a rock. He's human, Roland. תראה איפה אני נוגע לו. The worst beasts are always איפה שעשיתי לו ברית מילה. איך אתה... מה אתה מראים שם? אני בודק את הברית מילה שעשיתי לו. יש פה תותים. תותים, פום פום פום, תותים, פום פום פום. נו, איך הברית מילה? טוב, אה? כן. וואו, כמעט נפל עליי. איך אמרת על זה? Leave one alive. I'll try. The forest king is coming. The forest king tavern. The forest How king. Quick. The forest king. עדיין עם זה? איפה זה? צריך לבית קברות עכשיו, לא? הנה. The cemetery is ancient. There's no village nearby. Keep your guard up. Who knows what's here? אתה הולך לעשות שם מעשה יותר גרוע. בוזז את הבגדים של המתים. כלבים. איפה אתה? We must lay low. Marie is in danger. This is the dungeon. We go in, take the girl, and get out. Shh, keep quiet. Shift. Shift, shift, תחזק shift. לא יש מאוד לך. זה לא עובד לי. תחזק shift ותזוז. אולי הקפסוק שלך דלוק או משהו? אולי זה מפריע, אני יודע. עכשיו אתה יכול? כן. רוצה להחליף עוד הפעם? אוי, נאבל. וואי, didn't you hear something? בוא, בוא, מהר, מהר, בוא, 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 לאן אתה הולך? אה, there's nothing. Let's just have a look. חווה, חווה, הם עושים פטרול. אורייט, אורייט. כן. I hope they make it. At least they'll create a nice little diversion for us. Cut them down! Oi! איפה הם באו לי אלה? Where are we in the water, כולם? את השמן הזה. אפשר לשחרר איזה אחד. I have some special plan for our friend here. I'm innocent, please. They pay me to get confession. אוקיי, אתה רוצה? Not to judge. כן, אבל אי אפשר להתגנב, והם יראו אותך. Let's start. את כולם.
Warriors of Christ, rejoice, for the path to heaven is clear. Charge back for our salvation! Incoming! God bless you! Am metu portal. Okay. Show us our loss. They won't know what hit them. Help! Don't be. It may kill you. Even the Lord himself is watching. On the tower, save it. Ara migdal. The beggar to cross it. Follow the ramps. Oi, rega. נו, תוריד! למה זה לא עורד לי? זה איזה נינג'ה? למה זה שוטר לי כל הזמן? כי אני צמא? חם היום. איפה אתה? אני מתפלל בגלל שזה השוטר את הכל הזה. תתבייס על המים האלה? אני מברך על המים. שתיתי כבר את המים, אין מה לברך. תקע לי חץ בציצי. בתוך הציצי תקע לי את החץ. Was this detour really necessary? תאחור עדו לך ככה, מה זה? ברוך אתה אדוני. לא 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 אתה כמה אנשים יו שער אחד, שים עליו גנגבן לינץ' כמה זה שרו בחיים. כן. למה מתקתקים? אני. וואו. בסדר, פגעתי. יאללה זה עם השער אתה רוצה לסגור או לשמור? יאללה, סגור אותה שאני אעזור לך בגד הראשון פה? טוב, אני מתחיל לסגור נכנסו עוד כן נגר אותם? עדיין לא ואחד מגיע אליי קח אותו קיו עוד פעם תוקיו אליי ציינים אותי אופן אני יודע גם אותי איך מזיינים אותך עם כל הסקילים שלך? כך מראה יאללה אש
is too dark. Let us light this brazier. Wait. What? Oh, the rats. Are you afraid? This lever might open the grate. There must be a way to light this hall. There, light that brazier. This is... majestic. לא, זה לא טוב. מה עשית? אתה עלית גם? צריך להחזיק את זה. זהו, פתחתי, אתה יכול לעזוב. מה עושים עכשיו? לכאן, מה שנפתח. רלאקס, המאמלוקס לא הולכים לאנוויר. עוברים לשמה, פה. Do you feel that? The wind. Feel what? פה יש עוד קיר. Look around. כמה חברים? איפה? אתה מה עשית פה? מסיבת החברים. So many blades. Grave robbers, murderers, and the like. This is too cruel. Whatever they did, just too cruel. Something's Look there. Look out! More traps. Female intuition. No, I just noticed the skeleton. Look how many people didn't know how to control. Hey! What did you do? You did it. Hey, I'm going to get you. Hey. כך הם מועדים הרבה. כן, יכול למות פה אם אתה לא ניתר. אתה מנסה לרוץ את זה. אתה גם עלית עכשיו על המלכודת, אבל פספס אותך. יש לזה זריז. זה בגלל הספיד-אפ שקיבלת. כן.